כאב בית דין של בני נוח, יש לנו בית דין של בני נוח שמקבל הצהרות של בני נוח כשהם מצהירים שמקבלים עליו את שבע מצוות בני נוח. אנו פונים אל נשיא המדינה הנבחר, מר ראובן ריבלין, השם יאיר את עיניו, נירו יאיר. אנו מודים לבורא עולם שנבחר נשיא כזה. עלינו לדעת, כל בחירה של אישיות ציבורית, אפילו של ראש מחלקי המים, גם היא בחירה אלוקית. כתוב בדברי הימים, והמתנשא לכל לראש, כל ראש המתנשא לכל לראש, זה אלוקים בוחר בו. וכנבחר נשיא הראוי, זאת חובה מיוחדת להודות לבורא עולם. אנו גאים שהקדוש ברוך הוא בחר באחד מצאצאי משפחת ריבלין המפוארת. כידוע, משפחת ריבלין ראשיה היו תלמידי הגר"א מווילנה. הם עלו לארץ יחד עם שאר התלמידים, מסרו את נפשם לבנות את הארץ בקדושה, ברוחניות ובגשמיות, כי ירושלים היא שניים, לא ירושלם ולא ג'רוזלם. ירושלים, שתי ירושלים. מדוע? ירושלים שאתה כל כך אהבת, ירושלים היא מסמלת לנו את האחדות של עם ישראל. ירושלים. אמרו לנו רבותינו על הכתוב בתהילים, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. היא מחברת את כל שבטי ישראל. ואכן, ירושלים ישנה שיטה בדברי רבותינו שלא נתחלקה לשבטים. למה? כי מעל שבט פרטי היא מייחדת את האומה כולה, היא שייכת לכל השבטים. כמו שבית המקדש כשנקנה מהרבנה היבוסי, כולנו ביחד השתתפנו, כל שבט, וגם יהיה לעתיד לבוא, זה מודגש. הנביא יחזקאל מתאר את ירושלים החדשה שתיבנה בקרוב. אומר הנביא יחזקאל, יהיו לירושלים 12 שערים. כל שבט יש שער בירושלים, כניסה לירושלים. ירושלים מחברת כך את כל עם ישראל, גם את החלק הארצי של האומה וגם את החלק הרוחני של האומה. ירושלים הכפולה, אמרו רבותינו עליה, ירושלים של מעלה מכוונת מול ירושלים של מטה. מה הכוונה? נכון שבעבר זה היה יותר בולט, בית המקדש, סנהדרין ועיר מלוכה, היום גם כן כך. מרכז של עם ישראל זה בירושלים, הישיבות, המרכזים הרוחניים של עם ישראל כולם בירושלים. ירושלים הפכה להיות, ברוך השם, מרכזו של, של עם ישראל כולו. אנו בטוחים שכמו שראינו את הרגעים הגדולים של האומה כשירושלים שוחררה במלחמת ששת הימים ובמיוחד הר הבית והכותל, ההתרגשות הקיפה את כל חלקי האומה, כי כולם מרגישים שאכן ירושלים היא מחברת, כי עם ישראל הוא עם רוחני, עם קדוש. וכמו שאנחנו רואים את השולחן ערוך, הוא הספר שבו אנחנו הוגים, הוא הספר שעל פיו חיה האומה. כל העדות לומדים את השולחן ערוך, כולם חיים על פיו. והנה אין ספר בדומה לו בעולם. שולחן ערוך מחובר על ידי ארבעה מחברים. אזכיר את השניים העיקריים. את רב יוסף קארו, שנקרא מרן הבית יוסף, ואת רב משה איסרלי, שנקרא מאורם בקיצור. ספר כזה אין בעולם, שורה על ידי הבית יוסף שכותבת מנהגי עדות המזרח, ומשלים אותם רב משה איסרליש את מנהגי אשכנז. שורה אשכנזים, שורה ספרדים, שורה ספרדים, שורה אשכנזים, והכל נקרא כמקשה אחת, כי זו האומה. האומה מתחברת על ידי התורה שניתנה בסיני. ויותר מכך, השולחן ערוך חובר בארץ, הגאות שלו חוברו בגולה,
התורה מחברת את כל האומה, הן בארץ והן בחוץ לארץ. בירושלים, שאתה כל כך אוהב אותה, אתה תזכור, ירושלים היא גם עיר שממנה תצא הבשורה לכל העולם, כמו שכתוב לעתיד לבוא בנביא ישעיהו, שנערו כל הגויים לעתיד לבוא באחרית הימים. גם היום אנחנו רואים, עמים רבים באים לארץ, לירושלים, בין שהם נוצרים, בין שהם מוסלמים, בין שהם דתות אחרות. כי ירושלים, למעשה, היא העיר שמשפיעה על העולם כולו. לא תראה דבר דומה, לא במכה, לא בוותיקן, אלא בירושלים. כי ככה הובטח לנו. שירושלים, כי מציון תצא תורה ודבר השם בירושלים. גם היום באים רבים מאוד ללמוד פה בירושלים, מכל העמים, להכיר את היסודות המוסר, יסודות האמונה שאלוקים נתן לעם ישראל כפיקדון עבור כל העולם כולו. כמו שבמעמד הר סיני, כל דיבור ודיבור של אלוקים בעשרת הדיברות הפך ל-70 לשון. כמו שאומר המדרש, שכל אומה ואומה תשמע אותה בלשונה שלה, את אותו עשרת הדיברות, כל אומה. ולכן, אתה כנשיא מייצג לא רק את האחדות של עם ישראל, אלא את הסמל והדוגמה של עם ישראל לעולם כולו. אלוקים נתן לאברהם אבינו את ארץ ישראל בברית בין הבתרים. למה? אמר לו עוד לפני כן, לך לך מארצך ומולדתך אל הארץ אשר אראך. למה? ונברכו בך כל משפחות האדמה. אב המון גויים נתן אותו הקדוש ברוך הוא. הרי כולם למדו מאיתנו, בין הנוצרים, בין המוסלמים, בין עמים אחרים, מתוך אותה תורה שאלוקים נתן לנו. עלינו לייצג את התפקיד הגדול הזה בגאון ובאחריות רבה, וזה מבטיח שלום עולמי. הניסיון שלנו כבדין שבני נוח, שמלמד את הדברים, ואני אזכיר את מה אנחנו צריכים תמיד ללמד, אמנם המנורה של המקדש היא שבעה, 7 נרות. מנורה זו נלקחה בכוח על ידי טיטוס, הוא קבע אותה בשער טיטוס כשער הניצחון. כשאלוקים ירזו אותנו לארצנו, לקחנו כאילו את המנורה חזרה הביתה. אבל צריך לזכור שיש לנו גם עוד מנורה, מנורת חנוכה שהיא 8 קנים. מדוע? אותה אנחנו מייצגים כעת בכל רחבי העולם, בבתים וגם בכיכרות. כי 7 הם למעשה הבסיס המינימלי לקיום החברה האנושית. אבל 8 זה תוספת. מלבד החיוב לשמור על החברה שלא תתפורר, שהם 7 מצוות והם, אני אמנה אותם. א', זה עבר מן החי, רחמנות נגד אכזריות, לא לאכול את בעלי חיים בצורה אכזרית, לחתוך עבר מן החי, כמו שאנחנו יודעים שיש מקומות בעולם עדיין שמתאכזרים לבעלי החיים. ב', ברכת השם, לכבד את האלוקים ולכבד את אנשי עבודתו, החכמים, הזקנים שיש להם ניסיון חיים, לכבד כל מה שצריך לכבד. ג', זה לא חלילה להיכשל בגזל. לשמור זכויות הזולת בכבוד, בממון, בכל דבר. דלת זה דינים. להקים בתם דין שישפטו בין איש לרעהו, ולא רק שישפטו בין איש לרעהו כשקורה איזשהו סכסוך כלשהו, אלא גם לחנך את החברה. היי, זה הרג. מה הכוונה? לשמור על קדושת החיים. לא לסכן בעבודה, לא לסכן בכבישים, לטפל בכל העניינים של תאונות דרכים ותאונות עבודה וכדומה, רפואה וכו', לשמור על קדושת החיים. ו', נגד כל מיני אמונות טפלות, כמו מגיה שחורה וכדומה, אלילות וכדומה. המצווה השביעית זה קדושת הנישואין, לחיות חיים קדושים, לא להיגרר אחרי שמות כמו ליברליות, שזה לצערנו הרב מילה נרדפת להפקרות, אלא קדושת חיי הנישואים, שזה היה הסמל תמיד של עם ישראל, היה סמל ודוגמה למופת בעניין הזה.
הדבר השמיני, שזה נורת חנוכה, הוסיפה על אותם נרות של מקדש, את החובה הכללית. אומר רב ניסים גאון בהקדמתו לפירושו על הש"ס, כל אדם בעולם חייב לשמור את כל המצוות המוסריות, כמו כיבוד אב ואם, חסד, עזרה לזולת וכדומה. כל אלה הם תוספת. השבע הם הבסיס לשמור על החברה שלא תתפורר, אבל חברה צריכה גם דברים חיוביים לעשות, לא רק לשמור שהחברה לא תעשה דברים שליליים ותתפורר, אלא לעלות ולהתעלות. זה כולל תפילה לאלוקים, כולל חסד וכדומה. זוהי המצווה השמינית שנוספה על ידי מלחמת החשמונאים, מנורת חנוכה. ואנחנו מקווים, בעזרת השם, שכשתייצג את עם ישראל מול העולם כולו ותסביר להם את התפקיד האחראי הגדול שהאלוקים הטיל עלינו, בוודאי שאנחנו נזכה שיבינו. הניסיון שלנו הראה, כשבאנו לאומות העולם ושיתפנו אותם בחזון של הנביא צפניה, מאז אפוך אל עמים, ספרה ברורה לקרוא כולה בשם השם ולעובדו שכם אחד. שכולנו נבין את החובות המוסריות, את התפקיד האנושי שאלוקים נתן לאנושות, שברא אותה ונתן לה את התפקיד, אז אנחנו אכן נזכה לראות באחרית הימים בהר הבית את בית המקדש שעליו נתנבא הנביא ישעיהו ואמר, כי ביתי בתפילה ייקרא לכל העמים, כי זה יחבר את כולם למטרה האמיתית שהאנושות תחיה באושר, בנחת, ללא מלחמה, כמו שגם הנביא בפרק ב' ישעיהו התנבא ואמר, אך באחרית הימים נכון יהיה הר בית השם בראש הרים ונישא מגבעות ונערו אליו כל הגויים. הלכו עמים רבים ואמרו, לכו ונעלה אל הר השם אל בית אלוקי יעקב ויורנו מדרכיו ונלכה ברכותיו, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. ושפט בין הגויים והוכיח לעמים רבים וכיתתו חרבותם לעיתים וחניתותם למזמרות. לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. תפילתנו, ברכתנו, שגם אתה, כבוד הנשיא, תזכה לאותה תקופה שתהיה השלום והשלווה, האמת והצדק ישררו בכל מקום, כדברי האלוקים בפי נביאיו.